מתחילים מיד עם פינה חדשה, היא נקראת שואה, איראן, ומה הדבר השלישי שאני צריך לזכור? זה השם, שואה, איראן, ומה הדבר השלישי שאני צריך לזכור? הנה זה בא. נתניהו לא זוכר שאושרו כל כך הרבה דירות בקלקיליה. נתניהו אמר היום, אני לא זוכר את המספר, 14,000 יחידות דיור. הוא בעצמו לא זוכר את ההצבעה על תוכנית קלקיליה. הוא לא זוכר שאישרו 14,000 יחידות דיור. אופסי. בוא, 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 ביבי. אני אגיד לך מה אני עושה כל פעם שאני מאשר לבנות 14,000 דירות בקלקיליה, ואני לא רוצה לשכוח, אני קושר לי חוט קטן על האצבע. אני זוכר את זה בראשי תיבות. הדק. אני מחבר לי שיר קטן עם חרוזים. לא בפריז ולא בסיציליה, לא בסיביליה ולא בברזיליה. אישרתי 14,000 דירות בקלקיליה. יש הרבה דרכים לזכור דבר כזה. אני לא מאמין. אני לא מאמין שאדם עם מוח מופלא כמו של ביבי נתניהו, שזוכר איזה מיליארדר הטיס אותו בפרסט קלאס של איזו חברה תעופה כדי לתרום לה איזה תכשיט, מה זה זוכר? מאמן את הזיכרון שלו, מתעקש לא לרשום כלום, הכל בראש. אני לא מאמין שביבי שלנו שכח פתאום 14,000, בינתיים פורסם שזה בעצם 6,000 דירות בקלקיליה. יכול להיות ש... יש סיבה אחרת? סערת קלקיליה הופכת היום לסיפור בזיגזג. ראש הממשלה נתניהו נכנע ללחץ של שרי הימין והחליט לאפשר דיון מחודש בתוכנית ההרחבה. אחרי סוף שבוע רגוע מגיע היום נתניהו לישיבת ראשי הקואליציה ופוגש את שרי הימין. שם הוא נכנע ללחץ, מאפשר דיון נוסף בקבינט ואומר שהוא בעצמו לא זוכר את ההצבעה על תוכנית קלקיליה. האסטרטגיה של בנימין נתניהו אומרת שלא יתפסו אותו באופסייד מימין. זאת אומרת, הוא לא יתפס כאשר מישהו מאגף אותו מימין. אם זה נפתלי... לא, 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 אל תגיד נפתלי! ככה זה מתחיל תמיד. בנט תומך באלאור עזריה, אז ביבי משנה את עמדתו ותומך באלאור עזריה. מה זה משנה אם הוא הרג מחבל ששכב מנוטרל נגד פקודות צה"ל? בנט תומך בחוק ההסדרה לעמונה נגד הדין הבינלאומי, אז ביבי תומך בחוק ההסדרה לעמונה נגד הדין הבינלאומי. בנט נכנס בסגן הרמטכ"ל, אז ביבי נכנס בסגן הרמטכ"ל. ביבי אומר שצריך להקצין את חוק העמותות. לא אמרתי, בנט אמר. הוא דרש בשבוע שעבר להקצין את חוק העמותות, כי יומיים קודם בנט הפתיע אותו עם הקוד האדי לאוניברסיטאות שנכנס במרצים השמאלנים האלה. והשבוע ביבי שכח שהוא אישר לבנות בקלקיליה, כי אתם יודעים מה אומרים, אם אזכרך קלקיליה אני יכול לשכוח מהציבור הימני. ומה זה חשוב? מה זה חשוב שקלקיליה היא בשטח C הפלסטיני בכלל? אין שם ישראלים. ומה זה חשוב שליברמן, ליברמן אומר שזה אינטרס ישראלי לבנות שם, כי קלקיליה יחסית נקייה מטרור, ולמה שניצור לעצמנו בהתנדבות עזה מספר 2, צפופה ועניה. ביבי ובנט, הם לא יכולים לקיים שום דבר ממה שהם הבטיחו לנו לפני הבחירות. לא לחסל את שלטון חמאס, ולא לספח את יהודה ושומרון, ולא לדהור לעבר בית המקדש על פרה אדומה, כשהם לובשים רק וסט מאבני חושן, מחזיקים ידיים ושרים יודלה, היגליק, ביבי ובנט. מה כיף, מה זה? הם לא יכולים. הבטחת בחירות. אבל ביבי ובנט, הם לא יכולים באמת להפוך את ארץ ישראל השלמה למדינה יהודית, אז הם מתחרים על קולות הימין בהצהרות ופרובוקציות ריקות מתוכן, שרק עלולות לגרום נזק לכולנו, קודם כל ביטחוני, ומי כאן כרגיל כדי לעזור? אנחנו נשמח לעזור. בדיוק. לא, איזה שאלה. לא, אנחנו נשמח לעזור. אני אביא את הפרה האדומה. לא, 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 לא. נעשה את זה אחרת. אנחנו נמצא לכל אחד מהם דרכים יצירתיות להוכיח לציבור הישראלי שהוא הכי ימני, דרכים שלא יגרמו לנו נזק.